חלק מקדושת היום זה הבקשה כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. מה עובר לנו בראש כשאנחנו חושבים על העברת ממשלת הזדון? אז אפשר לחשוב כמובן על הקשרים פוליטיים, אבל ההקשר שבו המשפט הזה מופיע הוא בבקשה שלנו למלכות השם. אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא ימלוך על כל העולם כולו בכבודו. מה המשמעות של מלכות השם ואיך נכנסת העברת ממשלת הזדון מן הארץ בעניין הזה? אני רוצה בהקשר הזה לצטט שני דברים של הרב עמיטל. אחד, באמת לכאורה עוסק בדברים פוליטיים. הרב עמיטל בפסקה קוף למד בספר החדש, בספר לעולם יהיה אדם, מדבר על העובדה, זה פסקה שנאמרה במקור במכתב שנשלח לתלמידים אחרי אחד מגלי הפיגועים באינתיפאדה השנייה, ושם הרב עמיטל אומר ככה: ניסינו כל דבר, ניסינו בשלום, ניסינו במלחמה, ניסינו להיכנס, ניסינו לצאת, ניסינו כך וניסינו אחרת, חיסלנו וחיסלנו, ניסינו וניסינו, ואף על פי כן, ריבונו של עולם, העסק מסובך, עזור לנו. הרבה פעמים אתה אומר, מלוך על כל העולם כולו בכבודך, מה זה אומר שהשם יהיה מלך? שהשם יעשה את מה שאני רוצה שהוא יעשה. הוא יהיה המלך שלי, והמלך שלי עושה את מה שאני מבין שנכון. ואומר הרב עמיטל, זה לא ככה. כשאתה פונה לקדוש ברוך הוא, אתה פונה לב מתוך הבנה שאתה לא יודע מה צריך לעשות. מה זה אומר כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ? אני לא יודע. אני רוצה שיהיה טוב הקדוש ברוך הוא. אני רוצה שתעשה שיהיה עולם מתוקן. עולם שאין בו רוע. עולם שבו אתה מולך. שהטוב מושל. מה זה אומר שהטוב מושל? אתה יודע מה זה אומר הטוב מושל. רב עמיטל ממשיך שם ואומר, אנחנו אומרים בהושענות, אדון המושיע בלתך אין להושיע. המהר"ל אומר שהקדוש ברוך הוא עוזר כשאדם מגיע למסקנה שבדרך הטבע אין לו פתרון. אתה לא יודע איך זה יהיה, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא יודע איך זה יהיה, והוא ידאג כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. זה כיוון אחד. כיוון אחר שנמצא אצל הרב עמיטל, הוא מדבר על י"ג מידות, פסקה כ"ח בספר, הוא מדבר על הפנייה לקדוש ברוך הוא והזכרת י"ג מידות של רחמים. הברית הכרותה לי"ג מידות שאינם חוזרות ריקם, היא למי שי"ג מידות מדברות אליו, מתסכלות אותו. הברית כרותה למי שרואה לפניו י"ג מידות של רחמים ושואל את עצמו על הפער הגדול בין התנהגותו ובין מה שנדרש ממנו. השם הוא רחום וחנון, הוא ערך אפיים, הוא רב חסד ואמת. אני רחום וחנון? אני ערך אפיים? האם מה שי"ג מידות דורשות ממני זה מה שאני דורש מעצמי? כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. מן הארץ זה לא המישור הקוסמי, מן הארץ זה קודם כל בלב שלך, מלוך על כל העולם כולו בכבודך, הקדוש ברוך הוא ימלוך על כל העולם, והוא ימלוך עליי, והוא צריך להעביר את ממשלת הזדון ממני. עד כמה אני קטנוני, עד כמה אני ציני, עד כמה אני דן לכף חובה ולא לכף זכות. מלוך על כל העולם כולו בכבודך, תעביר ממשלת הזדון מן הארץ, ותעביר את הזדון שלי, שאני אהיה יותר טוב, שאני אשאף לטוב, שאני אשאף לתיקון של העולם, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעביר ממשלת זדון מן הארץ, וימלוך הכל עולם כולו בכבודו, ונזכה ששנה של בשורות טובות, ישועות ונחמות.